בבית שלנו ברחובות, על יד החלון בחדר של אבא ואימא, תלוי ציור של ילדה קטנה. הילדה מסתכלת למטה, העיניים שלה כמעט עצומות. אימא מספרת שכשפריצי, אח של סבתא שלי צייר אותה, הוא נתן לספר לקרוא בו כדי שלא תזוז. לכן היא נראית כל כך רצינית. כשהייתי בת 5 בערך, לקחתי טוש שחור וציירתי קו מסביב לאימא ופרח קטן בפינה. אשר יעשה אותם האדם וחי. זאת יוליקה. יוליקה היא אחות של סבתא שלי וגם של פריצי. התמונה הזאת היה לי כשהייתי גרה באוהל. היה לי התמונה היחידה מפריצי. והוא צייר כשהוא למד. עם שפת ים. ולא היה לו כסף לקנות חומרים נורמליים, אז היה לוקח כל מיני קרטונים. זה... על כל מיני קרטונים וכל מיני כאלה קרשים של ארגזים. נורית, את צריכה להבין, פריצי היה... קשר אינטימי טוב היה לו עם מירה ועם רבקה. אני הייתי בשבילו הקטנה, מבינה, ככה. יוליקה, בבית שלכם היו הרבה תמונות? אצלנו בבית? לא. גם לא תצלומים. מה היה על הקירות? לא היה מקום על הקירות. מה היה? היו ספר, ארונות ספרים. ו... לא, אצלנו בבית לא היה תמונות. אני לא זוכרת בכל אופן תמונות. שבפנים בתוך הארון יש כל כך הרבה אבק על זה, אני לא מבין. לא יכולה להבין איך יש פה, כל הבדלים שלנו עם אבק כזה. הכל מלא אבק. בשביל מה צריך לשמור את זה בארון כשזה מלא אבק? תמיד ידעתי שפריצי היה צייר ושהוא נרצח ושיש לו מצבה באיזשהו מקום בנגב. אבל על זה אני לא רוצה לדבר עכשיו. בכל אופן, את רוב התמונות שצייר קיבלנו רק עכשיו. החבר'ה שלו מהיחידה הביאו אותן. בעצם, זו הייתה הפעם הראשונה ששמענו את הסיפור מהצד שלהם, אחרי 50 שנה. הוא התעקש. הוא התעקש. משום מה הוא התעקש ללכת לבד. בדרך כלל הלכנו או בקבוצות או שניים, שלושה. הפעם... הוא. נשאר לבד בשביל לחפש את הפרחים או משהו כזה. ולכן הוא נשאר, זה לא עניין שהוא יעזב את המחנה. לא נשאר לי, סליחה. לחפש פרחים. לא חששנו משום דבר, היינו כל כך בטוחים ש... התברר שהוא עוד חי יומיים, אחרי שנעלם. זאת אומרת, שהוא עומד רק יומיים לפני שמצאנו אותו, ולא ארבעה ימים. עכשיו אני זוכר, מצאו אותו בשבת בבוקר. חורף 1951, צפון הנגב. פריצי, או פיני כמו שהם קראו לו, נחטף על ידי בדואי מהכפר יטה. התנהל מסע ומתן. כמה ימים אחר כך נמצאה גופתו בוואדי דרומית לחברון. כן? הלוויה ביום ראשון, לא, אבל לפני זה הוא עוד היה... צלבנו. צלבנו את הלוויה. אז אני מציע שאם יש לנו עוד חודשיים... יש סיפורים שיוליקה מספרת לי, לפעמים נדמה לי שאני זוכרת שהם קראו. כמו הפעם ההיא אחרי המלחמה. אני יכולה לראות את זה. בטח זה היה באביב.
רחוב אירופאי, יונים לבנות סובבות בטיסה מעל הכיכר, גבר נאה במדי צבא בריטי, עומד בראש גרם המדרגות של בניין הדואר המרכזי. נערה צעירה ורזה חוצה בהליכה זריזה את הרחוב הסואן. המלחמה נגמרה. לפני המלחמה הם היו 12 אחים. רק אחותה הקטנה חזרה איתה מאושוויץ. עתה מיהרה לשוב אליה. היא נועצת מבט בכובע הקצינים המרשים שלראשו של החייל. את לא מזהה אותי? אני פריצי. אני לא יודעת אם היו שם חיבוקים או שתיקה, או מה בדיוק קרה אחר כך. ואם שם, בלב גרב המדרגות של הדואר, רבקה כבר סיפרה לפריצי, אחי ויוליקה הבריחו תפוחי אדמה למחנה, או אמרה לו שהן עדיין זוכרות את המנגינות של אבא לזמירות שבת. אני לא יודעת, כי תמיד כאן נגמר הסיפור. אני הייתי מפונקת. מפונקת לא, לא יכולה ככה להגיד, כי זה לא הייתה לי כל כך הזדמנות להתפנק, אבל רבקה מאוד גוננה עליי, מאוד מאוד. את יודעת שהיינו במחנה הזה, בבת קודובה, אני לא יכולתי לסבול שם את הטעם של המרק הזה. ואני הייתי מוכנה למות מרעב ולא לאכול את זה, פשוט מאוד. וכולם בעצם העדיפו את המרק על פרוסת לחם, בגלל שזה מסביע יותר, וזה חם, וזה ממלא. אז כל יום המרק הזה, קודם רבקה התווכחה איתי שאני אוכל את זה. זהו, אני גמרתי. לא רוצה, טוב, אני הולכת להחליף לך את זה. הייתה הולכת עם המרק שלי, הייתה הולכת למישהו, לחדר השני, והייתה מחליפה לי, והייתה מביאה לי את הפרוסות לחם במקום המרק הזה. זה היה לי, אני באמת הייתי מוכנה לא לאכול. אני לא צריכה שתלכי להחליף לי. אני לא צריכה את זה, אני לא רוצה, אני לא אלך להתחנן להחליף, אבל אני גם לא אוכל את המרק הזה. והיא לא השלימה עם זה. יום אחד היא הלכה והמון זמן לא חזרה, והיא חוזרת, מעוצבנת עם המרק הזה. עכשיו את תאכלי את זה, את שומעת? עכשיו אף אחד לא מוכן להחליף. עכשיו את אוכלת את זה, את לא זזה מפה שאת לא אוכלת את זה. אני לא אוכלת את זה, אני עקי, אני לא יכולה לאכול את זה. אבל את תאכלי את זה, ואת תאכלי את זה עם... טוב. הדלקנו נרות, ופייג הברכה על הנרות, ועלנו לחם משנה, ושרנו זמירות. רבקה ואני, את הזמירות שלנו. והיה לנו מצב רוח כזה, מצב רוח נוגה, אבל חמים. מאוד עצוב, אבל מאוד, מאוד נעים. מלך מלחיה. את לא מכירה את זה? באמת. יש לך את זה בקלטת, אני אתן לך אותה. זה אבא שלי חיבר. ביום חורף שטוף שמש נדחסו לתוך שתי מכוניות 9 אנשים, גזייה אחת, שתי צדניות, קפה, מים קרים ושמן שיזוף. אתה זוכר שביקרנו במגדל השמש? כן. פעם הבאה. זה כבר איך נשאר כמעט. זה האחרון, נכון? כן. תצא בבקשה אבן הכי שטוחה של... דקה? הנה, מאחור. אלישיב ניצח על המלאכה. יוליקה ישנה וסחבה אבנים, רן הרבב את המלט, אבא ממוש ויקי התחרו בלבחור אבנים, ועם הדאגה שכולם ישתו הרבה. הבאנו איתנו לוח שיש חדש במקום הישן שנהרס. בתוך כל הבלגן הזה מסביב, רק אדם אחד היה לי חסר, פריצי. יושב לו בנחת לפניו כאן ציור, והוא מצייר את המדבר. האם צייר ביד ימין או בשמאל?
איזה ריח היה מזכיר לו את הבית? מה ניגן על הוויולה כשהתגעגע? איך אפשר לזכור מישהו שלא מכירים? בערב אחד, בתשל"ט, נאספו האחים לבית שטיינברג. לא כולם היו, לא כולם הגיעו. ובכל זאת, ישבו ביחד, צחקו והתווכחו, ושרו את הזמירות שאבא אברהם הלחין. הכל היה כמו תמיד, אבל הפעם העלו את הניגונים על קלטת סוני 60 דקות. שיהיה. אני לא חושבת שאנחנו היינו עושים את הגלעד. כי... חושבת, גם לאחרים לא עשינו דבר כזה. אני לא בטוחה שגלעד זה הנצחה. נורא וצורם. אני מרגישה את זה, למשל, כשיש הרבה ילדים בבית, זאת אומרת, כמה ילדים, או כשעוד היו בבית, וכשהיינו שרים זמירות. היא ככה קצת עוצמת את העיניים, והייתי מרגישה שאני יושבת בבית בשולחן. למשל, אני הייתי תמיד מתעצבנת כשהיו מדברים פתאום באמצע זמירות. אני יכולתי לצאת מהתשאלי אותו, מה שהייתי עושה. או כשהיו מזייפים, או כשהיו מפסיקים באמצע ועוברים טון אחר, משהו. לא יכולתי לסבול את זה. לא יכולתי לסבול אותם, לא יכולתי לסבול את עצמי. זה היה ממש, באמת, זה היה ממש מין, זה רדף אותי. לנו רשות, לנו רשות להשתמר זמירות זה הבית. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שקידשנו מצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו, ימים ההם בזמן הזה. על הניסים ועל הנפלאות ועל התשובה. כל ערב שבת, סביב השולחן העגול, לאור הנרות הדולקים, אברהם סגל הלוי שטיינברג וזוגתו תרזה לוי דויטש. מנוחה ושמחה, אור ליהודים, יום שבתון, יום מחמדים. אילוש, יקי, אירינה ויהודית, צמות כלואות, שביל בצד, אלמר, פריצי, וילי ומירה, חולצות לבנות, שמלות מגועצות, פייבל וננדי, אסתי ויוליקה, ליבי ובשרי ירננו אל חי. בחוץ רוח פרצים, גשם יורד ברעש. יא ריבון עולם ועל מאיה. לפתע נפתח חלון. אני ניגשת לסגור. יוליקה מניחה יד על כתפי. הרוח תכבה את הנרות, אני מסבירה. ויוליקה אומרת, הניחי לה. היא עוטפת את השירים ולוקחת אותם הלאה. בחייך נורית. בשבילי? הזיכרון, מה יש לי? רמל כל כבודו, כל פייך וחודו, ברוך אשר בידו נפש כל חי.
לי...